אהלן, שלום לכולם, ברוכים הבאים להיברו The Easy Way. איפה אני? איפה אני? אני נמצא בפארק. זה פארק. פארק עם עצים, הנה עלים והנה גזע. זה שביל. פה יש דשא. דשא. הנה גם פה דשא. אז זה בעצם פארק. ואני עכשיו אני נמצא בפארק. אוקיי, בואו נתחיל. מנורה. חפץ שנותן לנו אור. חפץ שנותן. מה זה לתת? נותן. נותן זאת הפעולה הזאת. יד. עוד יד. היד הזאת נותנת מטבע עם לב. זה הצורה לב. לב. מטבע. זה מטבע. מטבע עם הצורה לב. היד הזאת נותנת מטבע עם הצורה לב ליד הזאת. כן? זה לתת. הנה עוד דוגמה. ילד, ילדה. הילד נותן פרח לילדה. זה פרח. הילד נותן פרח לילדה. פה אנחנו רואים זקן וזקנה. מה זה זקן? איש מבוגר. ילד, כשהוא גדל, הוא נהיה מבוגר. ובסוף הוא נהיה זקן. זה משפחה. במשפחה יש אבא, אמא וילדים. וגם יש סבא וסבתא. אז פה אנחנו רואים סבא וסבתא. איש זקן, זקן כמו זקן. זקן. זה זקן. זקן לבן. זקן בצבע לבן. זה איש זקן. אותו הדבר אישה זקנה. איש ואישה. איש זקן, אישה זקנה. האיש הזקן, הסבא, נותן פרח לאישה הזקנה, לסבתא. אז זה לתת. לתת. חפץ שנותן לנו אור. מה זה חפץ? מה זה חפץ? זה עט. עט זה חפץ. יש המון חפצים. זה מעיל. מעיל. מעיל זה חפץ. זה תיק. גם תיק זה חפץ. תיק זה חפץ. עט זה חפץ. וגם מעיל זה חפץ. מה זה חפץ? חפץ זה משהו פיזי, שאפשר לגעת בו, למשש, לגעת. הוא דבר פיזי, ויש לו שימוש מסוים, משתמשים בו. עם עט, אני משתמש כדי לכתוב. זה חפץ שמשמש אותי לכתוב. מעיל, במעיל אני משתמש כדי ללבוש אותו. כן, אני לובש את המעיל. אני לובש את המעיל. מעיל זה חפץ שאני משתמש בו כדי ללבוש אותו. כשקר, מתי שקר? קר. כשקר בחוץ, אז שמים מעיל. אז מעיל זה חפץ שמשתמשים בו כדי ללבוש אותו כשקר. אפשר להגיד שמעיל נותן לנו חום. אז מנורה זה חפץ שנותן לנו אור. מה זה אור? אור זה ההפך מחושך. חושך, אור. הנה שמש. גם השמש
נותנת לנו אור. אבל השמש היא לא חפץ. היא לא חפץ. מעיל זה חפץ. גם עת זה חפץ. אפשר לגעת בו. אפשר למשש אותו. למשש. שמש, אי אפשר לגעת בשמש. אי אפשר למשש אותה. שמש היא לא חפץ. עת זה חפץ. שמש היא לא חפץ, אבל שמש נותנת לנו אור. אז מנורה זה חפץ שנותן לנו אור כדי שנוכל לראות בחושך. חושך. חפץ שנותן לנו אור כדי שנוכל לראות בחושך. נוכל. עכשיו חושך. בחושך אני לא יכול לראות. אני לא יכול לראות בחושך. כשיש אור, עכשיו יש אור, אני יכול לראות. עכשיו אני יכול לראות. דוגמה. הדלקתי את המנורה בחדר כדי שאוכל לקרוא. הדלקתי. מה זה להדליק? לדוגמה, למאוורר, מאוורר, יש לו 1, 2, 3, 4 כפתורים. כשלוחצים על הכפתור, המאוורר מתחיל לפעול. הוא נדלק. הוא נדלק. אז זה להדליק. הדלקתי את המנורה בחדר כדי שאוכל לקרוא. אני מדליק את המאוורר כדי שיהיה רוח. אני מדליק את המאוורר כדי שיהיה רוח. רוח. רוח שמעיפה את העלים. עץ עם עלים, עלים. הרוח מעיפה את העלים. אז אני מדליק את המאוורר כדי שיעשה רוח. כדי שייתן לי רוח. את המנורה מדליקים כדי שתיתן לנו אור. שתיתן לנו אור. הדלקתי אתמול בעבר. הדלקתי את המנורה בחדר כדי שאוכל לקרוא. לקרוא. מה זה לקרוא? לדוגמה, לקרוא ספר. ספר קוראים. קוראים ספר. אפשר גם לקרוא עיתון. עיתון. לקרוא עיתון. זה לקרוא. הדלקתי את המנורה בחדר כדי שאוכל לקרוא. בחושך אני לא יכול לקרוא. כשיש חושך אני לא יכול לקרוא. אני לא רואה כלום. אני לא רואה בחושך. אי אפשר לראות בחושך. אפשר לראות באור. כשיש אור, אז אני יכול לקרוא. אני יכול לראות. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה זה מנורה. הרגע שכולנו חיכינו לו. טאדאם! זה מנורה. זה מנורה מודרנית. זה מנורה שהייתה פעם במקדש. זה מנורה שמדליקים. מדליקים עם נר. מדליקים עם נר. נר, לוקחים נר דולק ומדליקים את המנורה. כן, זה מנורה שהייתה בבית המקדש. זה מנורה שהייתה בבית המקדש. עכשיו נעבור The Wall of Glory, ופה נמצאת אפריל הרקנס. אפריל הצטרפה אלינו לקהילה. יש פה קהילה שאפשר לבחור מנוי ולהצטרף אלינו. גם אתם יכולים להצטרף אלינו לקהילה. תודה רבה לאפריל הרקנס, שבזכותה אני יכול לעשות סרטונים כאלה. אם גם אתם רוצים לעזור, בואו תצטרפו אלינו לקהילה. להתראות.